הגוף שלי. כתבה ריקי זקן. הגוף שלי, רק שלי, פרטי. ובתוך גופי, מפתח הלב, אני שומר עליו היטב. מרשה לשמש להתקרב. הגוף שלי, רק שלי, אישי. את כל מה שיש לי, אני אומר במילים. את גופי, איני חושף, איני מראה לאחרים. גופי, אינו אוהב זרים. הגוף שלי, רק שלי, כן כל האיברים. ובתוך גופי, מפתח הלב, אני שומר עליו היטב. אני מרגיש מתי להתקרב, מתי אני מחבב. על כל גופי אשמור היטב. פרטיות אני אוהב.